כזה, אתה יודע, זה יוצא כזה כזה. אוי, חכי שנייה. חכי שנייה. הם נותנים לי דברים פה, ו... שום דבר איזה בלגן. חכי שנייה, שנייה, אני אדבר איתך. ליד הכיכר המדינה, אז היא יכולה להגיע תוך שעה אולי בערך, לא יודעת. כן, אפשר להיפגש, למה לא? מה חוץ מזה, מה שלומך? אני בסדר, סתם באתי עכשיו מהלימודים ו... לא יודעת, נחמד כזה. סבבה, את יודעת. כל רגיל. סליחה? וואי, כן, איפה מצאת? פה על השביל. תודה. מה אתה מלשין עליי? יעקוקסינל. אה? אתה בא עליי? קום, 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 יעקוקסינל, קום, יעקוקסינל, בטח. עכשיו אני אשחרר מדי. עזוב, יעקוק. אין סונות. תגיע, תגיע לזקן הזה. הוא יקרא למנה יקים. סתום, סתום את הפה. לאן דולך? יא אפס! תגיד, תגיד מה אני עושה לו. תנצי בו! אוו, שיט!